Yani sinema filan değil araba, masa su. 50 kilo. As a, what the fuck? No, dying to see life, I'm so pathetic. יש לי שאלה לשלך. בר רפאל, היא עשתה משהו חשוב? כאילו? אני לא יודעת שאתה שם אותי ליד אביבית, that is really fucked up. Like, that is... לא בסדר. זה לא בסדר לשוות אותי לזה. אני לא אצטלם ככה מאגו עם כל הציצי. היא הגיעה לחתונה, ובאותו יום היא נחתה מלוס אנג'לס והשיקה אצלי בחתונה, השיקה חבר חדש. היא באה באמצע העולם, כולם יושבים ככה בקלאסה, והיא ככה עומדת לי באמצע העולם. עם אנשים מצטלמת עם האורחים שלי למגנטים. פאקינג ביץ', יש פה כלה. Like, respect. אני ישר הלכתי למפיקה שלי, אמרתי לה, get her out of here right now. אז היא הגיעה, המבטחים באו אליה והוציאו אותה. היא באה להשיק חבר חדש אחרי שהיא פה. היא באה לעשות מה. מה זה קשה לך? כל האייטמים היה, אביבי, משיקה, חבר.